וואו וואו חברים, איזה קר היום. טוב, בואו איתי, יש לי רעיון. חברים, קחו את כל הירקות שאתם אוהבים, תשרו אותם במים היטב היטב ותחתכו אותם גס. גדול, קטן, מה זה משנה? העיקר שתבחרו את הירקות שאתם הכי אוהבים. חתכתם? כל הכבוד, עכשיו תכניסו לסיר. ועכשיו אנחנו מוסיפים מים, אבקת מרק, מלח, פלפל, כמה דקות על האש וזה מוכן. זה חם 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 ואיזה ריח יש פה, וואי וואי.